אז ערב טוב, ותודה שמי שהצטרף. כרגיל בימים טרופים אלה, אם יש לאנשים התראות, אזעקות, מן הסתם אנחנו נעצור ונמשיך אחר כך. אני מקווה שבאמת בחצי שעה הקרובה נוכל להתמקד בדברים אחרים ושזה לא יפגוש אותנו. אז אנחנו יוצאים לדרך עם המפגש השלישי של מאלף ועד תף. זהו, יצאנו. קדימה. אוקיי? והמפגש שלנו היום בעצם מתעסק בבאות ג', שזה בנושא של הגוף. אני חושבת שאחד הדברים שאנחנו רואים וחווים המון בעולמות של הזקנה, זה השינויים שהגוף שלנו, שקורים לנו, ואיך הגוף מזדקן ואיך הגוף משתנה, ואנחנו הולכים לתקוף את זה בצורה טיפה שונה היום, ולצאת לדרך עם הנושא הזה. א', Stop. הזדקנות מאלף ועד תף. מפגשי זום פתוחים על הזדקנות ומשפחה. מוגש על ידי בשביל ההורים מבית דיאלוג. אוקיי. ובאמת אנחנו הגענו היום לנושא של ג'. אני מזכירה שבפעמים הקודמות דיברנו בנושא של א', אובדן, החיים בצל וביחד עם האובדנים של הזקנה. בב', במפגש הקודם דיברנו לו על בדידות. וניסינו להבין אם מי שאני דואגת לו הוא באמת בודד. והיום אנחנו מסתכלים על גוף. אם פספסתם את המפגשים הקודמים אפשר לראות אותם באתר שלנו של בשביל ההורים. כל הסרטונים עולים לשם. אפשר לחזור אליהם וככה להתנסות גם בתרגילים, גם להסתכל על העצות שעולות במקומות האלה. לפני שאנחנו צוללים לתוך הדבר עצמו, כמו בפעמים הקודמות, ההגדרה המילונית של גוף. ואחד הדברים שאנחנו רואים בהגדרות מילוניות, זה שכל הגדרה נותנת לנו היבט קצת אחר על התופעה. אז ההגדרה הראשונה מדברת על מכלול האיברים והמרכיבים החומריים של יצור חי, זאת אומרת גוף האדם, הסיפור הפיזי הזה שאנחנו מתקיימים בו. אחר כך יש לנו את העצם, החפץ, הגוף ההנדסי, איך זה בכלל מתנהל במרחב. וההגדרה השלישית דווקא גוף הדברים, גוף הספינה, הדבר שמכיל ומניע את כל המנגנון הזה. זאת אומרת, הגוף נושא בתוכו משהו שהוא יותר מסך כל האיברים. הוא יוצר יצירה אחרת במרחב, ואני חושבת שכשאנחנו מסתכלים על גוף בזקנה, זה סוג הדברים שאני מדברת עליהם, על גוף הדברים, מה קורה בשיתוף פעולה בין כל האיברים השונים ואיך הם משתנים. גוף כמובן מתייחס גם לאיברי האדם ללא הגפיים והראש, וגם גוף כמוסד, גוף אחראי על, ושוב, יש גם את החשיבה הזאת בגוף האדם, על המטה. מה הגוף שלנו מאפשר לנו לעשות ולהביע את עצמנו. אנחנו הרבה פעמים חושבים על האופי שלנו כמנותק מהפיזי, ואיפה הדברים האלה נפגשים. וכמו בפעמים הקודמות, אני רוצה להתחיל עם איזשהו תרגיל. והתרגיל הזה הפעם הוא בא מעולמות של טכניקות של הרגעות וקרקוע, ואנחנו ניקח ככה 2-3 דקות לעשות את הדבר הזה, ובעצם זה הולך להיות המפתח למה שאנחנו הולכים לדבר עליו בהקשר הזה של הגוף. אנחנו הולכים לדבר על 5 החושים. אנחנו הולכים לדבר על 5 החושים ואיך הם יוצרים את פתח הכניסה שלנו בעצם, ואת הגשר בין הגוף שלנו אל העולם, ואיך זה משתנה בזקנה. אז קחו רגע, ככה לנשום, תנו לאוויר להיכנס, לצאת. עוד נשימה אחת עמוקה, תשחררו, ולעומת תרגולים אחרים אני רוצה שתהיו עם עיניים פקוחות. ואני רוצה שממש תסתכלו לצדדים, ואני רוצה שתחפשו מסביבכם 5 דברים שהם בצבע כחול. אוקיי? וממש תגידו לעצמכם בקול רם, או לא בקול רם, מה הם 5 הדברים. אבל תחפשו ממש כל התנועה עם המבט, איפה אתם רואים 5 דברים כחולים.
אוקיי? אני סופרת אצלי, יש לי קלסר, יש לי אלבום תמונות, יש לי עוד מילון פה, בסדר? ספה ותמונה על הקיר. אחר כך אני, אני רוצה אני רוצה שתעברו למגע, אוקיי? לחוש המישוש. ואני רוצה שתיגעו בארבעה דברים ותרגעו את המרקמים השונים, אוקיי? זה יכול להיות בכם, בשולחן, משהו שנמצא לידכם, ממש לשים את היד על ארבעה דברים שונים ולהרגיש אותם. הדבר הבא שאני רוצה לעשות זה שתנסו לשמוע שלושה דברים שונים, אוקיי? אני אהיה בשקט לכמה שניות ותשמעו איזה קולות אתם שומעים בסביבה שלכם. אוקיי? ואנחנו שומעים קולות. ברגע שאנחנו משתתקים, אני שומעת אצלי בחוץ כרגע, אני שומעת צעדים של נוער שבבית, סכו"ם משתקשק לארוחת ערב, וקצת קולות של שיח. גם שמעתי את המאוורר הפנימי של המחשב. פתאום אנחנו קולטים שאנחנו שומעים הרבה יותר. ריח. תנסו לראות איזה ריחות יש מסביבכם. מה אתם כן מריחים, מה אתם לא מריחים. אוקיי? והדבר האחד שאני רוצה זה טעם. ממש תעבירו את הלשון בחלל הפה ותראו איזה טעמים אתם תואמים. אולי משהו מהקפה ששתיתם, אולי משהו אחר, לראות מה אתם מרגישים. ובאמת הטכניקה הזאת של הקרקוע היא אחת הטכניקות שאנחנו משתמשים בהן במצבים של חרדה ומתח גבוה, והם מאפשרים לנו רגע אחד להתכנס חזרה לתוך החושים שלנו ולתוך עצמנו. וזה מאוד מאוד משמעותי, אוקיי? והעניין הזה של הניצול של החושים והניצול של הסביבה, זה משהו שאנחנו יכולים לעשות אותו לאורך כל החיים. זאת אומרת, גם בתמיכה באדם זקן ומזדקן, ברגע של ככה, אני לא יודע מה קורה לי, לקחת את השנייה הזאת להתקרקעות הזאת דרך החושים, זה דרך נהדרת לחזור ולהרגיש בשליטה ומחוברת לעולם החיצון. וכשאנחנו מדברים על התהליכים של חושים בזקנה, אנחנו יודעים שבאופן כללי, כל החושים משתנים עם הזקנה שלנו. ואנחנו נעבור עליהם אחד על אחד, כמו בסדר שדיברנו עליו בתרגיל הקודם. נתחיל מאוד ברור, מהעיניים, אוקיי? מהראייה. אני מניחה שכולנו חווים את הדבר הזה שכשאנחנו מתבגרים, הראייה שלנו משתנה, אנחנו רואים שונה ופחות, אבל חשוב לומר שבזקנה קורים לנו תהליכים מאוד מאוד ספציפיים עם הראייה. דבר אחד שקורה זה שהטווח של הראייה שלנו מצטמצם. זאת אומרת, אם אתם אם יש לכם מספיק מקום, אתם יכולים לראות, אם אתם רואים את מה שאני עושה, אני ממש עושה את מוטת הידיים שלי לאורך, וככל שאנחנו צעירים יותר, אם אני עושה את התנועה הזאת ואני מקרבת את הזרועות אליי, אוקיי? אני יוצרת בנקודה שאני רואה את שני הבעונות. כרגע אני רואה את שני הבעונות שלי, בערך יש לי זווית של 90 מעלות בין שתי הידיים. אנשים צעירים יותר יכולים לפתוח את הידיים יותר, אנשים מבוגרים יותר, ככל שאנחנו מזדקנים, אנחנו צריכים להצר את הידיים כדי לראות את הבעונות. זאת אומרת, בלי קשר לאיכות הראייה, טווח הראייה שלנו מצטמצם, אוקיי? אנחנו רואים פחות מסביב. דבר נוסף שקורה לנו, זה שהכל נהיה יותר חשוך. הפילטרים פחות טובים, זה שהילדים צוחקים עלינו שהטלפון שלנו עם המון המון אור, זה באמת המציאות. ולכן אחד הדברים שאנחנו צריכים לעשות אם אנחנו תומכים באדם שהוא מבוגר, זה ללכת הביתה שלהם, ולפעמים פשוט לוודא שהנורות עובדות, ולהחליף את הנורות לאור יותר חזק, לאור יותר בוהק, ולפעמים ליותר אורות. אפילו הדבר הזה יכול להוות שינוי מאוד מאוד משמעותי, מבחינת איכות החיים, אוקיי? החוש השני שדיברנו עליו היה חוש המישוש.
כל העניין של המגע. אחד הדברים שקורים לאנשים כשהם מזדקנים זה שהתחושה בגוף, קולטני החישה משתנים ואנחנו מרגישים, זה די מדהים, פחות. אני לא יודעת אם יצא לכם לראות שאנשים מרימים משהו שהוא חם ולא רואים שיש להם כווייה, אוקיי? או מקבלים שריטות ולא כואב להם. זאת אומרת, תחושת הכאב לפעמים משתנה והיכולת שלי לקלוט כשדברים נוגעים באור שלי טוב או לא טוב, יכולים לאבד את הרגישות. מהצד השני, האור יכול להיות הרבה יותר עדין, ולכן הפגיעות יכולות להיות הרבה יותר דרמטיות. אבל כל העניין של המרקם, ואיך אני מרגישה דברים מאוד מאוד משתנה, גם הדיוק והעדינות בידיים יכולה להשתנות ובחוש המישוש. אז כל הדברים האלה הם דברים שאנחנו צריכים לשים לב אליהם. ואז אנשים יכולים ללכת עם נעל לא נוחה יותר זמן, או עם ציפור נגיד באצבע שצריך לחתוך אותה, אבל קשה לי להגיע אליה ואני לא שמה לב שהיא משפשפת אותה, ולייצר פצעים. אז העניין הזה של המגע הוא מאוד מאוד משמעותי. שמיעה זה משהו שאנחנו בהחלט במודעות עליו, שככל שאנשים מזדקנים, חוש השמיעה הולך ויורד, ודיברנו על זה גם בהקשר של הבדידות, שאחד הדברים שגורמים לבדידות זה ירידה בשמיעה. זאת אומרת, כשאני לא שומעת את מה שקורה מסביבי, קשה לי יותר להיות באינטראקציה, קשה לי להיות בתקשורת, וזה אחד החושים שאנחנו רוצים לשים אליהם את הלב אליהם בצורה מאוד ספציפית, ולנסות לתקן כמה שיותר עם מכשירי שמיעה. חוש הריח שלנו, גם הוא משתנה. חוש הריח הוא בעצם אחד החושים הקדומים ביותר שלנו, הפרימיטיביים ביותר שלנו, ושהכי פחות רגישים לשינויים. אז אם אנחנו מנסים למצוא דרך לייצר המשכיות ולייצר תקשורת, חוש הריח הוא החוש שאנחנו עובדים עליו. ולכן, אם אנחנו רוצים לעזור לאנשים לפתח אצלהם תיאבון, להגיד ארוחת צהריים מוכנה זאת לא הדרך, שימו פרוסה של לחם בטוסטר, פשוט בשביל הריח של הטוסטר. הריח של הלחם מעורר אצלנו את בלוטות הרעב, גם אם זה לא מה שאנחנו אוכלים באותו הרגע, אוקיי? תפרסו לימון ותיתנו לבן אדם להריח אותו לפני הארוחה. אנשים מרגישים חוסר שקט מחדר המקלחת, מהאמבטיה, תדאגו שיש שם ריח טוב. ריח טוב הוא סממן מאוד מאוד פרימיטיבי וקדום לכולנו, לזה שהסביבה היא סביבה בטוחה וסביבה טובה. ולכן גם אם האדם שאתם תומכים בו לא היה בן אדם של זרי פרחים או של דברים או של בשמים, דווקא בזקנה להגביר את הריח הטוב עוזר ונותן סממנים לא מודעים לזה שהסביבה שלי היא סביבה בטוחה. וזו דרך מאוד מאוד טובה ומאוד מהירה לייצר אמון. אגב, זה אחד הדברים שאנחנו מאוד מודעים אליו, שמפריעים הרבה פעמים לאנשים מבוגרים, כשיש להם מטפל או מטפלת זרה, מתרבות אחרת שמבשלים תבלינים אחרים. אם הם לא מצליחים לתקשר בתקשורת מילולית וקשה לייצר קשר, לפעמים הריח של הבישול שהוא ריח אחר, עוד יותר מדגיש את תחושת הזרות. עכשיו, זה לא אומר שאנחנו נגיד למטפל הזר לא לבשל ולא להכין את האוכל, אבל הרבה פעמים אני רוצה להגיד למטפלים האלה, בואו ננסה לקשור אתכם גם לריח שהוא חיובי. אז אותו המטפל, כשהוא עוזר לאדם להתקלח, מתחיל מזה שהוא מריץ קצת סבון מתחת למים, כדי שיהיה כבר את הריח של הנעים והנקי של אחרי המקלחת, ואחרי הבישולים משתמשים באיזשהו ספרי לאוויר, הדברים האלה מאוד מאוד יכולים לעזור. זאת אומרת, יש משהו בלוודא שהמנעד של הריחות שאנשים חווים אותו, הוא המנעד החיובי, והחוש האחרון שאנחנו מדברים עליו בעצם זה חוש הטעם. שחוש הטעם גם הוא משתנה, ובלוטות הטעם שלנו נחלשות. ואז אנחנו רואים הרבה פעמים אנשים זקנים שאומרים, כל האוכל טפל, שום דבר לא טעים לי, או מוסיפים המון מלח. ויש לנו פה בעצם איזושהי חרב פיפיות. קודם כל, הם צודקים. זאת אומרת, אדם שפעם היה שותה את הכוס קפה שלו עם כפית אחת של סוכר, כשמזדקנים כדי להגיע לאותה תחושה, לאותו קיק של מתוק,
צריך 3 כפיות סוכר. זאת אומרת, בגלל שקולטני הטעם משתנים, אני צריכה את זה יותר. ואותו דבר גם לגבי המלוח. אז גם אם הכנתי את התבשיל בדיוק אותו דבר כמו שהכנתי אותו ב-30, ב-50 שנה האחרונות, אני אטעם אותו והוא לא יהיה לי טעים. והאוכל שמישהו אחר יעשה יהיה לי טפל. אבל כשאני אוסיף את המלח לכמות שאני רוצה, כל מי שמסביבי יחשוב שאני כבר לא יודעת לבשל כמו שצריך, כי יהיה לזה טעם בבירור מאוד מאוד מלוח. אז אנחנו מייצרים פה פער ביני לבין העולם, וזה לא קשור אליי, וזה לא קשור ליכולות הבישול שלי, וזה לא קשור לירידה קוגניטיבית, זה קשור ממש לזה שהגוף שלי משתנה, לזה שבלוטות הטעם שלי משתנות, והן לא אותו דבר. אז אנחנו רואים פה הרבה דברים שבאים לידי ביטוי פשוט בירידה הטבעית והלא פתולוגית שקורית לנו בזקנה, שמשפיעה על הדרך שהאדם הזקן חווה את העולם והדרך שהעולם יכולה לחוות את אותו האדם. כשאנחנו מדברים בשביל ההורים, חלק מהשירות שאנחנו עושים, זה באמת לחשוב על 8 אזורי תפקוד שונים שיכולים לפגוש את האדם בזקנתו, ולעזור למשפחות לחשוב על זה בכל ההקשרים השונים האלה. גם על דברים כמו ירידה חושית, ואיך זה משפיע על סביבת המגורים, איך זה משפיע על הדינמיקה המשפחתית, איך זה יכול לבוא לידי ביטוי בכל מיני היבטים של היכולת של האדם לחיות בטוב עם הסביבה. ודווקא בהקשר הזה, אני רוצה לדבר איתכם על התמודדות עם מקרי חירום. אחד הדברים שאנחנו לא נערכים אליהם בזקנה, זה כל העניין הזה של הרגע הזה שמשהו משתבש. ובשביל ההורים אנחנו מעודדים משפחות, הטיפ שלנו הוא לחיות את החיים בזקנה, להבדיל כאילו שאתם בשבוע 30 להיריון, מכאן והלאה. זאת אומרת שיהיה איזשהו תיק קטן שמוכן למקרה שמשהו משתבש. והתיק הקטן הזה זה תיק עם דברים בסיסיים שאנחנו יכולים לקחת אותו למקרה שיש אשפוז פתאומי, לא מתוכנן. ויש כל מיני דברים שאנחנו מדברים עליהם בהיערכות לחירום, אבל הדבר הבסיסי ביותר שצריך להנחות אותנו בתיק קטן הזה, ששוב, הוא יכול לעמוד ליד הכניסה לבית במשך שנים, ובאמת כעין ההורה, כנגד עין הרע, שלא נצטרך אותו. אבל אם אנחנו צריכים אותו, הדברים שצריכים להיות בתיק הזה, הם בדיוק הדברים שעוזרים לנו לתמוך בגוף הפיזי ובתפקוד החושי כשאנחנו עוברים לסביבה אחרת. אנחנו כולנו, כל מי שמרכיב משקפיים, כל מי שיש לו מכשירי שמיעה, כל אלה מאיתנו שעברנו את הקורונה, אנחנו יודעים שכשאחד הסימפטומים הראשונים שהיה בקורונה, זה שכשהסתובבנו עם מסכות, לא יכולנו לשמוע אחד את השני. כולנו מורגלים לקרוא שפתיים כחלק מהדרך שאנחנו שומעים. ובאמת, אנשים זקנים, כשמפנים אותם לבית חולים, הרבה פעמים הפינוי הוא מהיר, ולא זוכרים לקחת את המשקפי ראייה, ולא זוכרים את המכשירי שמיעה או את ההטענה שלהם, ולא לוקחים את השיניים התותבות כי הנפילה הייתה בלילה, ותוך שנייה, אותו הזקן ש8 שעות קודם ראה, דיבר, תפקד, אכל, פתאום נראה כמו זקן חסר אונים, שזקוק לתמיכה מקסימלית. ולכן בתיק קטן שלנו, אנחנו צריכים לזכור אותו ולזכור לקחת את כל הדברים האלה שעוזרים בדיוק עם הדברים האלה. לתמוך בראייה, לתמוך בשמיעה, לתמוך ביכולת שלנו לאכול ולטעום, לקחת איזשהו קרם ידיים קטן, אם יש קרם שמשתמשים בו כל הזמן שנותן את הריח של הבית והמרגש של הבית, קפסולה קטנה של הדבר הזה. באמת כל הדברים האלה, המרגש, אוקיי? איזושהי פיג'מה, מברשת שיער, דברים שעוזרים לי להרגיש בחושים כמוני, אוקיי? יש איזה חטיף קטן שהבן אדם אוהב ואנחנו רוצים אותו. אלה חלק מהמרכיבים שאנחנו נשים בתיק קטן כדי לעזור לחושים שלנו להתמודד עם המציאות החדשה שלנו גם במקרה אסון ובמקרים של אשפוז מהיר, במקרה חירום, ככה להיערך לזה בצורה יותר טובה. אז באמת השורה התחתונה שלנו, כשאנחנו חושבים על הגוף ועל השינויים שלו, זה השינויים באים לידי ביטוי בכל המערכות. ולפני שאנחנו קופצים למסקנות
יש דלקת או יש ירידה קוגניטיבית, תנסו לברר מה הבן אדם מולכם מרגיש ומה הוא מצליח לקלוט מהסביבה, ולראות אם זה באמת איזשהו שינוי שאפשר לעשות לו אדפטציות, אוקיי? חשוב מאוד להכיר את המציאות המשתנה של מי שנמצא מולכם, איך הם חווים את העולם, האם מבחינתם רועש מדי, שקט מדי, מואר מדי, עם שינויים קלים כאלה פתאום משפיעים עליהם, ואנחנו רואים הרבה פעמים אצל זקנים שפתאום מחליפים נורה והם אומרים, אוי, זה הרבה יותר טוב. והם פתאום נראים פחות ישנונים והם יותר מעורבים בשיחה. תבדקו איך הדברים האלה יכולים לעזור ולסייע, אוקיי? אמ, ובאמת לחשוב על טכנולוגיות. במקרה הזה, טכנולוגיות שיכולות לעזור ולהקל ולסייע בהמון רבדים, וזה פשוט שווה גם בשירות שלנו של בשביל ההורים, אנחנו עוזרים לעזור ולמצוא את הטכנולוגיות האלה ולאתר אותן, כי הרבה פעמים זה אדפטציות מאוד מאוד פשוטות שמשדרגות את החיים שלנו. וחשוב לי לחזור ולהדגיש שהסטיגמה של הנראות של עזרים, בייחוד של מכשירי השמיעה, היא אחד המחסומים הגדולים לשימוש בהם. אבל מצד שני זה אחד הדברים היחידים שאנחנו באמת יכולים לעזור כדי לסייע לאדם במיידי, להיות בתקשורת יותר טובה ולחוות את העולם בצורה טובה יותר, ולכן זה סטיגמה ששווה בהחלט להילחם בה. אנחנו תמיד מסיימים עם סימני הדרך שלנו, אנחנו גם נשלח לכם את זה בכרטיסייה הלאה, שהסימני הדרך זה בעצם דברים שאנחנו יכולים לשים לב אליהם, לקראת ליל הסדר, ובאמת לשאול מה נשתנה. תשאלו על חוש ספציפי, ואיך הוא השתנה בשנים האחרונות, וזה שיחות נורא מעניינות. אמא, חוש הריח שלך השתנה, את חושבת לאחרונה? חוש הטעם השתנה? אוקיי? ותמשיכו עם החוש הזה, ותנסו להבין יחד אם יש איזה דרך לגשר על הפער שנוצר. בסדר? יכול להיות שהבית של ההורה נראה לכם פחות נקי, וזה לא כי ההורה לא מנקה, ההורה יכול להיות שעושה את אותה כמות של שעות של ניקיון, או מרים באותה תנועה את הספל מהכיור, ועושה את אותה תנועה שהוא תמיד עשה עם הספוג, אבל בגלל שרואים פחות, ובגלל שהכוח הוא יותר חלש, זה פשוט לא מתנקה באותה הדרך. וזה לא עניין של חוסר אכפתיות או ירידה קוגניטיבית, זה שינוי חושי שמשפיע על הפער שנוצר בעולם. וזה בדיוק המקומות שאנחנו רוצים להבין אותם לפני שאנחנו קופצים מסקנות, ולנסות לדבר ולהבין איך השינוי הזה יכול להשפיע על איכות החיים באופן כללי. איך זה בעצם משפיע על התמונה הרחבה יותר, וזה שיחות שהרבה פעמים הן דרך טובה וקלה ועדינה יחסית, כדי להבין ממישהו מה קורה ואיך המציאות שלו משתנה. וזה גם מתחיל ממשהו נורא קונקרטי, אוקיי? חוש הריח, חוש הטעם, המרגש, אם יש דברים שהם נעימים יותר, נעימים פחות. זו שיחה שהיא הרבה פעמים הרבה פחות מאיימת, והיא מייצרת המון אמפתיה בצד השני, והמון יכולת גם שלכם להבין איך הצרכים משתנים. אנחנו ניפגש אחרי הפסח, כולנו תקווה אחרי שגם נצא מהסבב הזה, באות ד', נדבר על דווקא, מה זה אומר לעשות דווקא כשאנחנו זקנים, מי עושה למי דווקא ובאיזה הקשר. המפגש יהיה ב-14 באפריל, אנחנו חוזרים לימי הרביעי שלנו, בשעה 8 בערב, ואם בינתיים אתם רוצים לקבל עוד מידע על השירות שלנו, על מה שאנחנו עושים, על איך אנחנו יכולים לעזור, אנחנו מגיעים הביתה, פוגשים אתכם, ממש לומדים את הסביבה שלכם, של האדם הזקן, מנסים לעזור ולהתאים אותה בכל מיני רבדים. נשמח מאוד שתהיו איתנו בקשר, ועד אז שיהיה לכולם חג חירות שמח, שקט ושלב. תודה רבה לכם.